לפנגן כל הטיול, היינו בכל תאילנד מהצפון עד הדרום וחיכינו רק לפנגן לפול מון. 2011 פול מון, המקום של מיכל, אני לא קורא לגלי, אני המקום של מיכל. רואים שאני מסמיקה, בדיוק. את הגל לריבר, איזה מקום, יאללה, איזה אוכל, איזה חומוס. זה מהחומוס. אוי רב, לא להגזים עם החומוס. You're not worth it. No, that's a good one. We are back. Okay, it's ready for the... Thank you. Thank you. ישראליות? לא, לא, לא. היי קופנגן, אחלה קופנגן, סופר סטקלו. רגע, רגע, תביא לראות, אני לא יודע, אני אצלם. סלם, סלם. מה את הכי אוהבת בקופנגן? פול מון. את המסיבות, פול מון. בקטים, בקטים. בקט. סוף הדרך. בחיים. מה יש לנו לעשות פה עוד בקטים? סמים, סמים, זה מסתם. איך קוראים לך? אמא שלך תרד. מה, ולך איך קוראים? בקטים. ולך? מה זה? ולך? הוא לא זוכר! ולך? סיוון וזה טל. קופנגן, COL, אחלה אתר, אפילו אני הייתי פה. אני, את אמרת. עשיתי לה גם את האתר ביו שלי. You are from Israel? Yeah, yeah. So I give you this because I am not. Is my phone so fast or easy? Israeli? Havenu shalom alechem. Havenu shalom alechem. Havenu shalom alechem. Havenu shalom, shalom, shalom alechem. Havenu shalom alechem.